פקד הגיעה פנייה של אישה שהייתה מאוד מאוד נסערת. היא הייתה בקונפליקט ממושך עם בעלה, שידע עליות ומורדות. המשבר היה בדיוק באותו בוקר שהם רבו, וממש הם הפסיקו לדבר אחד עם השני. עכשיו, אותו זוג היה לפני אירוע מאוד מאוד רציני. הבן שלהם, בן הבכור, היה אמור להיות בר מצווה, וכל ההכנות לקראת הבר מצווה, הכל התבלגן לה. זאת אומרת, היא לא ידעה עכשיו בעצם איך אני עכשיו מדברת איתו בכלל, איך אנחנו מתאמים דברים, איך אנחנו נקבל את הקהל, מה יהיה איתנו. הייתה כל כך שבורה ונסערת, ודבר ראשון, שמעתי אותה. הבנתי שניתן לה מקום, הרגעתי אותה. לאחר כמה זמן היא שאלה אותי גם מה לעשות עכשיו באיזשהו עניין מאוד מאוד קונקרטי. חשבנו ביחד, היא נתנה לעצמה את הפתרון, ובעצם שלחתי אותה לדרך. היא מאוד מאוד רצה להתחיל טיפול כאן ועכשיו. אמרתי לה, בואי, תגמרי את האירוע, תחזרו אחרי הבר מצווה, נדבר איתכם. וכך זה היה באמת, הם חזרו אחרי כן והלכו לטיפול, והרגישו שהם עלו על דרך חדשה.